אז שלום לכולם, מה שלומכם? איך אתם מרגישים היום? היום אנחנו בפרק מספר 5 של שערה בתודה, ובאמת מעניין אותי לשמוע מכם, אני אשמח שתגיבו לי, איך אתם מתמודדים בתקופה הזאת, שזו תקופה באמת מאתגרת, עם כל הילדים וכל מה שקורה בחיים, אזעקות ואין שגרה שהיא נורמלית, ובאמת אני אומרת, התקופה הזאת בעצם מראה לנו, כמה אנחנו חזקים, הדור הזה, כמה זה דור שאנחנו כביכול תמיד אומרים עליו שהוא חלש והכל, אבל הוא מאוד מאוד חזק, כי בעצם להישאר שפוי בתקופה הזאת אין שגרה נורמלית, הילדים בבית, יש מלחמה, יש אזעקה, אנחנו בעצם נלחמים פה על הקיום שלנו, זו תקופה מאוד מאוד מאתגרת, זה באמת באמת לא קל, לא קל, אני אומרת באמת, וזה מראה לנו כמה אנחנו חזקים, באמת. אנחנו חזקים מנטלית, ואנחנו באמת, אני אומרת, עוד 20 שנה מהיום, יזכרו את הדור שלנו, ההורים שבעצם התמודדו פה עם תקופה מאוד מאוד מאתגרת, מלחמה כל יומיים שלושה, אין שגרה נורמלית במדינה הזאת כבר יותר מ7 שנים, 5-6 שנים אחרונות, ועדיין אנחנו שומרים על שפיות נורמלית, ואני אומרת, כל אימא שהילד שלה קם בבוקר ובוכה והכל, ואין לה שגרה והכל, והיא בעצמה כבר נמאס לה להיות בבית ואי אפשר לצאת ויש אזעקות כל פעם ומפחיד וזה, עצם העובדה שהיא שומרת על שפיות ועושה להם סדר יום ומנהלת את היום כביכול כרגיל, וכן אני שם מרכאות, זה רק מראה כמה היא חזקה וכמה אנחנו צריכים להעריך אותנו אנשים ואת הדור הזה של האבות והאימהות, שאני אומרת תמיד תזכרו שהילדים שלנו עוד כמה שנים יגידו וואו איך ההורים שלנו היו חזקים. אז תיקחו מזה טיפ, תמיד תמיד נזכור מה אנחנו רוצים שהילדים שלנו יזכרו מהאירוע הזה, כי עוד 20 שנה מהיום הם לא באמת יזכרו את הטילים הם יזכרו איך הם הרגישו, ואם אנחנו רוצים שהם ירגישו טוב, אז אנחנו צריכים לעשות את הדברים הקטנים האלה שמשנים, במקום לבוא ולראות לפני שאנחנו רצים לממ"ד, להגיד להם אנחנו בטוחים, אנחנו רגועים, כאילו להראות להם שהכל בסדר, לתת להם שנייה את הרוגע, לתת להם את הביטחון, להיות איתם, גם אם הם בוכים, שיתבטא להם משהו, להגיד להם, זה בסדר, אני מבין שאתה מתבאס, כאילו ממש לתת להם להביע את הרגש, כי זה באמת תקופה מאתגרת. טוב, אנחנו נתחיל עם השיעור שלנו. אז יאמר לבחייתנו די, הדוגמאות הללו שהבאנו עתה, אינם אלא חלק מהתלונות המובאות בספר שמות. אבל התלונה ששברה את גב הגמל הייתה אותה בחייה של חינם. התלונה שבעצם הם בחרו עם ישראל על דבר המרגלים שהוציאו דיבה רעה על הארץ, שמובא בספר במדבר. ואז אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, אני אקבע לכם בחייה לדורות. הבחייה של חינם גררה אחריה עונש איום ונורא, אלפי שנות גלות קשות, מלאות בסבל וייסורים. זה בהחלט דבר נורא. ונקודה הזאת מצריכה התבוננות גדולה. כל מי שמתבונן בעונש שגזר הקדוש ברוך הוא על חטא המרגלים, צריך להזדעזע, ריבונו של עולם, בשביל פעם אחת שעם ישראל בחרו בחייה לחינם, מגיע להם כזה עונש? מה זה נורמלי? בחייה לדורי דורות, חורבן של 2 בתי מקדשות, מותם של מיליוני יהודים במיתות משונות, בעינויים קשים לאורך כל הגלות, הפיגועים והצרות והבעיות הקשות בשלום בית, מחלות והכל בעוון של מה? של בחייה של חינם, שבחרו בסך הכל פעם אחת. עד כדי כך, בסך הכל מה הם עשו? קצת בחרו, לא באו על העריות, לא עבדו עבודה זרה, רק בחרו. מה יש בזה? שזה כל כך נורא, וכל העונשים שלא נגמרים, בחייה לדורות, הרי זה עוון בתורה שיש עליו עונש כזה גדול, ואף לא אחד מחלקי מיליון מהעונש הזה, אלא מתוך השאלות הקשות האלה, גם התשובה עליהם, שהקדוש ברוך הוא למעשה מגלה לנו, ואומר, שהדבר שהכי מכעיס אותו, מכל עוון אחר זה כפיות טובה, בכיינות, כל עבירה אחרת גרועה ככל שתהיה, אפילו במזיד מתקבלת אצל הקדוש ברוך הוא אחרת לגמרי, כי השם יודע שיש לבן אדם יצר הרע והוא דן אותו לכף זכות, אבל בן אדם שהוא כפוי טובה ואחרי כל הטובות שעושים לו הוא בא ובוכה ומתלונן, זה
הקש ששבר את גב הגמל, וזה הדבר הכי גרוע. אדם שבוכה, הוא כביכול, הקדוש ברוך הוא אומר, אני חייב ללמד אותו שבחילוניות זה הדבר הכי גרוע, ולכן הקדוש ברוך הוא מראה לנו את ההנהגה שלו פה, שהעונש שהוא נתן להם, הוא יותר גדול מכל העוונות. והעונש של אותה בחייה שבכינו במדבר מתמשך עוד ועוד, משום שעוד לא תקנו את אותו עוון של אותה בחייה לחינם. ועדיין אנחנו מבחיינים ומתלוננים על אותו דבר שלא מסתדר לנו. לכן הגלות היא לא בגלל אותו כעס שהשם כעס אז במדבר, אלא משום שזה רצונו של בורא עולם, שאנחנו נתקן את העוון הזה, ונעקור מאיתנו לגמרי את המידה של כפיות טובה, וכל עוד שלא דיכאנו את המידה הרעה הזאת, נמשכת הגלות על כל צדדיה. זאת אומרת שאנחנו לא נענשים על הבחייה של העבר, אלא נענשים על הבחייה של ההווה, של עכשיו. אנחנו מתבחיינים, ואם כן, מה בסך הכל הקדוש ברוך הוא אומר? אני אקבע לכם בחייה לדורות, פירושו, שכל זמן שעם ישראל יבכו, זה עורר את הקטרוג של הבחייה ההיא במדבר, ולכן רק אם יעקרו מהם את המידה הרעה הזאת, מיד תבוא הגאולה. זה בעצם מראה לנו כמה כפיות טובה זה עוון כזה חמור. עכשיו אני באמת רוצה שאנחנו אפילו ניקח את זה לחיים שלנו. אמהות, אבות, שאנחנו נותנים כל כך הרבה לילדים, תחשבו על זה. ילד שמעריך, איזה כיף לנו לפרגן ולתת לו עוד, אבל ילד שיבוא ויפקה ויתלונן וכל הזמן יגיד מה לא עשו לו, מה לא קנו לו, אנחנו באמת לא יהיה לנו שום חשק לפרגן ולתת לו. ובאמת אני כאילו מנסה בעצם שנבין מה השיעור פה. השיעור פה הוא בעצם להסביר לנו כמה זה חשוב לדעת להעריך כל דבר. עכשיו באמת אני אומרת, האנשים הקרובים לנו, הבני זוג שלנו, החברים שלנו, לפעמים האנשים עושים לנו כל כך טוב בחיים, ואנחנו פשוט מתרגלים למה שהם עושים. תחשבו, זה כמו שאתם נגיד גרים באיזה בניין, ויש לכם שכנה שכל בוקר באה מביאה לכם ארוחת בוקר. מביאה לכם ארוחת בוקר, מנקה לכם את הבית, שוטפת. בסדר, בשבוע, שבועיים הראשונים, אתם תגידו לה תודה ואתם תעריכו. אבל אחרי חודש, חודשיים, אתם תתרגלו שזה מה שהיא עושה. ואז יום אחד היא לא תרגיש טוב, והיא לא תבוא ותנקה. מה אתם תעשו? תבואו ותתלוננו. ולכן אני אומרת, אנחנו צריכים לבוא, וגם האנשים הקרובים שלנו, לבוא ולהסתכל על מה הם כן עושים. והם לא, הכי קל לנו לראות מה הם לא עושים, מה הם לא, ולבוא ולהסתכל מה הם כן עושים, במה הם טובים, במה הם עוזרים לנו, וזה באמת לאמן את המוח לחשוב חיובי, כי אנחנו רק, המוח שלנו הישרדותי, הוא רואה ישר את השלילי, הוא רוצה לשמור עלינו, הוא רוצה להגן עלינו, אבל אנחנו נתחיל להסתכל על החיובי, מה הם כן עושים בשבילנו, מה הם כן טובים, במה הם כן טובים. כל פעם שעולה לנו במה הם לא טובים, אבל רגע, במה הם כן, מה הם לא טובים, אנחנו ישר רואים את זה, זה קופץ לנו ישר, אבל במה הם כן טובים, במה הם כן עושים, במה הם כן עוזרים, וללמוד להעריך אפילו דבר קטן, כי שום דבר לא מובן מאליו, כי אנחנו לפעמים באמת לא יודעים להעריך בחיים, אפילו את האנשים הקרובים אלינו, וזה כל כך עצוב, כי רק כשאנחנו בעצם מאבדים, אנחנו מעריכים. אז אני אומרת, למה להגיע לזמן שאנחנו בעצם נאבד את אותם אנשים הקרובים לנו? לא, אנחנו נעריך אותם עכשיו, גם בתקופה שלא קל לנו ומאתגרת לנו, באותו רגע שעולה לנו המחשבה מה הם לא עושים, להזכיר לעצמנו מה הם כן עושים ומה הם כן עושים, ומי שקשה לו פשוט לקחת דף ולרשום, הם עושים XYZ, 3 דברים קטנים, וכל פעם שעולה המחשבה מה הם לא עושים, להזכיר לעצמו מה הם כן עושים. שיהיה בהצלחה, לילה טוב, ושיהיה בשורות טובות, ואמן, אמן, אמן, שנחזור לשגרה משעממת ורגילה, כמה שיותר מהר. ביי ביי.